היי, לא ראיתי אתכם שמה. שלום, שלום, אני ארבל, ברוך הבא לדבות הפאקשן. תוכנית שבה אני עושה מה שבא לי, מתי שבא לי, בלי שום סימן נראית ליין, כי משעמם לי. אתם בטח טובים למה נשחק על הרצפה עם הנינטנדו סוויץ' שלי. בא לי. תקצה קאט כבר, יא מפגעים! לא יודע מה בדיוק חשבתי להיות מי שעשיתי את זה. זה דבר ראשון שקפץ לי לראש, כן. זה מטומטם שמחשב עכשיו. כן. מה רציתי לעשות היום? כן. יש לי משחקי וידאו והרבה מהם. רוצים לראות אותם? לא שאלתי! זו הייתה שאלה רטורית, אני הולך לעשות את זה בכל זאת. בעיה שלכם אפוסים. אתם נכנסתם לסרטון, ראיתם את הכותרת, אתם סתם מפגרים! מה הבעיה שלי עם קאטים היום? אלוהים ישמעו. היי. המשחקים וכל המשחקים שנמצאים שמה, בארון הזה פה, מאחוריי. רוצים לראות? אוקיי, פשוט תפתח את זה שנייה. זה לא קטן, שלכם קטן! זה הרבה. אוקיי, בוא נתחיל לזכור את האוסף שלי. אוקיי, בוא נתחיל עם הראשון. דסטיני. לפלייסטיישן 4 יש לנו כאן את דסטיני פה, יכולים לפתוח כאן, יש כאן איך מייגאד, יש כאן חשבון לפלייסטיישן פלוס. Vidal through the 13th of March 2015. זה היה פאק תוקף ב-2015. עמק. בוא נראה מה עוד יש כאן עוד דפים, איך הוא בנים. כל דסטיני שגם הוא פאק תוקף מ-2015. ועוד אחד של דסטיני. זה פשוט פרסומת. לא שיחקתי במשחק הזה אף פעם, אני לא יודע למה הוא פה, אני בטוח שזה אחד מהמשחקים שאבא שלי מצא בארצות הברית, עם שהחנות התחילה להיסגר, פשוט מכרו את הכל. הדיסק יפה. תראו, זה המצלמה! זה זבל. זה Just Dance 2018. שיחקתי בזה פעם אחת, לא היה לי מצלמה לפלייסטיישן, אז פשוט הייתי צריך להשתמש בטלפון שלי לצלם, ואבא שלי בחר את זה לילדים ולא לזה לאנשים גדולים יותר, הוא חשב שיש דברים לא חינוכיים, ואז הוא גילה שהדברים שהיו שם מלא דברים של תינוקות, הוא אמר למה לא בחרנו את זה של הגדולים ואיך אני משנה זה. לא הצלחנו לשנות בזה ולא שיחקתי בזה אחר כך. אוקיי. Farpoint, זה VR. מה שאין לי, אז אף פעם לא שיחקתי גם בזה. אני מניח שגם זה אבא שלי הצליח למצוא בחנות חורבנת שהולכה להיסגר. הציור יפה, אני אשמח לדעת מה לכל אורחות הדבר הזה מ-2001 האודיסאה לחלל, כאילו זה רפרנס לסרט, באמת זה רפרנס לסרט 2001 אודיסאה בחלל, אין לי מושג מה זה המשחק הזה. אשמע, לראות משהו? פיפה 2018, אף פעם לא אהבתי משחקי פיפה. אני לא אוהב משחקי ספורט בכללי, כאילו אני לא מבין מה הטעם של זה.
מה אתה משחק במשחקים האלו, הם תמיד פשוט אותו משחק כל פעם מחדש, וצריך לשלם מחיר גבוה מאוד על פשוט משחק כדורגל דיגיטלי, שהוא אותו דבר כמו אחד משנה שעברה. אני לא מבין למה אנשים משחקים במשחקים האלו באמת. ואתם יודעים מה יותר טוב מפיפה 1 של 2018? עוד אחד! כן, יש לי את שתי העותקים האלו בגלל שקניתי מבן דוד שלי את הפלייסטיישן 4 שלו, כי הוא לא רצה אותה יותר, למרות שכבר היה לי פלייסטיישן 4 פרו, אותו הדגם בדיוק, והמשחקים האלו באו עם הקונסולה. אז יש לי שתי פלייסטיישן 4 פרו, שאחד מהם הוא פשוט יושב מתחת למחשב שלי שם. כאילו תראו את זה, כאילו תראו אותו, פשוט יושב שם, אני לא עושה איתו כלום. זה בזבוז של מקום, כאילו ברצינות. אני ילד בישראל, אוקיי? אז כמובן שיש לי GTA 5, כאילו, אני בטוח שזה מובן מאליו שיהיה להם מישהו עם קונסולה כלשהי GTA 5, כאילו, זה המשחק השני הכי נמכר בכל הזמנים אחרי מיינקראפט. כאילו, מה אני יכול לומר? זה GTA מגיע עם פרימיום אונליין אדישן, שלא שיחקתי עם האונליין. לא שיחקתי בזה הרבה מאוד זמן, נתקלתי באיזושהי משימה אחת ואז פשוט לא התקדמתי אחרי זה. הרבה מאוד מהמשחקים האלו, נתקעתי איפשהו ואז הפסקתי לשחק. זה... האחד הזה אני אחזיר אותו למקומו. יפה יפה. הנה משחק שאני מאוד אוהב על הפלייסטיישן 4. Birthday is the beginning. אני לא צוחק, אני מת על המשחק הזה, זה משחק מאוד נחמד שבו אתה עושה סימולציה לאבולוציה של עולם, שבו בעלי חיים מתפתחים, אתה צריך לשנות את הסביבה, וכל פעם שאתה עובר לשלב אחר העולם גדל, ואתה יכול לעשות יותר ויותר דברים, וזורמים שלג, בני אדם, אבולוציה. משחק מאוד נחמד, כאילו משחק מאוד נחמד, כן? אוהב את הארט סטייל. כאילו אפשר לראות את היצורים החמודים האלו פה, כאילו תראו איזה מתוקים הם, כאילו תראה את הטירקס הזה, לא רוצה שיהיה לך את הטירקס הזה איתך? תראו אותו! אני אוהב את המשחק הזה, מעולה. אני כמובן ילד, עוד הפעם, אני ילד, הייתי בן 6, וכמובן שהפלייסטיישן הראשון שלי, עם הפלייסטיישן 4 פרו. הייתי בן 6 כשקיבלתי את הפלייסטיישן 4 פרו שלי. אז... ואני מאוד מאוד אוהב לגו, יש לי מלא דברים מלגו, נגיד כמו הבחורצ'יק הזה, והבחורצ'יק הזה, והבחור ויודה, יש לי גם אחד כזה, ויש לי גם אחד כזה, ויש לי גם אחד אוקיי, למה עוד שרצתי הזה, זה עכשיו צריך להסגיר את זה במקום כזה. זה פשוט דינוזאור, זה ברנטוסורוס נראה לי, הדינוזאור הזה. אני די בטוח שזה ברנטוסורוס, אני צריך לבדוק את זה שנייה, אני אחזור אליכם. זה בריוניקס, שפשוט אחד מהדף שלו נשברו, אז שמתי את הראש שלו בזנב, ואת זה כאן, אז עכשיו הוא הולך. ככה, עם הראש שלו, הוא מת עכשיו. הארי פוטר, תחזור לקשת אותו שמה. תודה רבה. הוא מת. אני רק אכנס אותו כאן אני רק אזרוק אותו פה בארון שלי, אוקיי, קדימה, בוא נמשיך. אז כמובן, אני בתור אוהב לגו חובב, יש לי גם משחקי לגו סיטי אנדרקאבר. אני שיחקתי במשחק הזה הרבה מאוד זמן, סיימתי אותו, את הסיפור הרגיל. לא סיימתי אותו על 100%, הוא הגרסה האירופאית, לא יודע למה נזכרתי לומר עכשיו למשחקים שהם הגרסה האירופאית, אבל הוא גרסה אירופאית. אז כן, זה מאוד
very nice. I'm loving it. פאפה פאפה. עדיין לא מאמין שלא זיהיתי את הדינוזאור הזה. כאילו, אני מעריץ פארק היורה. הוא היה בסרטים. איך לא זיהיתי את הדינוזאור הזה? אני צריך להרחיב את הידע שלי, אני צריך להתחיל לקרוא על הדינוזאור בפארק היורה עוד הפעם. אז זה בושה. בתור מעריץ, זה בושה מבחינתי. המשחק הזה הולך על הרצפה במקום טוב. Need for Speed. משחק מרוצים. לא שיחקתי, זה 18 שנים גרסה מסוימת, לא יודע. משחק שלי יש פה דף כזה. בוא נראה מה יש בו. זה איך להתחבר לאונליין. לא נראה לי שיש אונליין לדבר הזה יותר, כי זה EA אנחנו מדברים עליו. אז זה משחק של EA, אז אין מצב שהאונליין עדיין עובד. לא שיחקתי. אני מאוד אוהב מיינקראפט. מיינקראפט זה המשחק הכי אהוב עליי בכל הזמנים. יש לי מיינקראפט סטורי מוד עונה שנייה. אני אף פעם לא עשיתי את כל המשחק, בגלל שהמשחקים של טלטל מגיעים, המשחקים של החברה כאן, טלטל מגיעים בעונות כאלו. זה יש עונה הראשונה, שבה פשוט משחררים במהלך השנה את הפרקים האחרים, ואז בסוף השנה הם משחררים את הגרסה המלאה. אבל אני עדיין הייתי צריך לעשות להם דאונלואוד, ולא עשיתי את זה, אבל עכשיו טלטל לא קיימים יותר. החברה פשטה רגל לפני כמה זמן, אז אני לא יכול לסיים את המשחק על 100% יותר, בגלל שאין לי איך לקנות את שארית המשחק. אז זה, אני אהבתי את השלב הראשון, עשיתי להביס אותו 200 פעם, לא הצלבנתי איך אני עובר לחלק השני. הלוואי שהמוח המטומטם שלי היה מצליח להבין את זה, כך שאני יכול לסיים את המשחק. זה מיינקראפט, אז אני אשים את זה פה ולא אזרוק את זה. יש את שתי אלו, אתם בטח אומרים מה, זה פשוט אלו דיסקים לדיסק פלאס, לפלייסטיישן פלאס וכך, אבל פה זה המיינקראפט שלי, הפלייסטיישן 4. יש, בגלל שקניתי מבנות שלי, לא היה לו שתי עותקים של מיינקראפט, ומשום מה יש כאן את הדברים של פיפה פה. הקוד הזה לפלייסטיישן פלוס והוא לא פג תוקף עדיין. אין פה פגי תוקף, אני יכול להשתמש בזה. אני אשמור על זה. יש לי פה גם דיג'יטל קונטנט. לא, זה שנה אחרי הקנייה, אז זה לא יעבוד יותר. עבר שנה, מה שקניתי את הפלייסטיישן 4 שלי, אז זה פאק, וזה לפיפה 2018 הפסיק לעבוד ב-2018, אז זה דפקתי עוד הפעם. אז יש לי שתי עותקים של מיינקראפט, זה כיף. תנו לי בן אדם שיכול לומר לכם שיש לו שתי עותקים של מיינקראפט לפלייסטיישן 4. אתם לא יכולים לומר כזה, כי אני המשוגע היחיד. וכמובן, כי מיינקראפט זה משחק אהוב עליי, זה הולך לכאן, לרצפה. המקום שבו הכי טובים מגיעים. כאילו, המשחק הזה הוא היה הפעם הראשונה ששחקתי פעם מיינקראפט. אז יש לי הרבה זיכרונות. ספיידרמן לפלייסטיישן 4 זה כאילו חובה. יש לך פלייסטיישן 4 לקבל את המשחק הזה. גם בן דוד שלי עשה את אותו דבר, למרות שהגרסאות שלנו הן קצת שונות. בזה כתוב not to be sold separately. וכאן זה פשוט יש אותו דבר, אבל נקודה צהובה. אז אני לא יודע בדיוק מה הבעיה עם זה. שיחקתי במשחק הזה לא מזמן. לא סיימתי אותו עד הסוף, בינתיים לא חזרתי אליו. אני אחזור אליו מתישהו. אבל משחקים מעולים, אני מאוד אוהב לזוז בתוך ניו יורק בתור ספיידרמן. זה מאוד כיף. אהבתי. יש לי כאן עוד משחק ששחקתי בו הרבה מאוד זמן, זה קנק 2. אין מצב שקוראים לזה קנק, אני כנראה פשוט, יש את השפה הפולנית עם זה. אני פשוט שיחקתי במשחק הזה הרבה, אז ניסיתי להביס את הבוס הראשון, אף פעם לא הצלחתי וויתרתי, אבל זה בין המשחקים הראשונים ששיחקתי את הפלייסטיישן 4. אני בטוח שגם זה אבא שלי הביא
שהוא חזר מהפשיטת רגל הזאת של החנות הזאת בארצות הברית. אז יש לי עוד משחק, יש לי כל הרוב, 90% מזה, זה משמה. נכון אמרתי שאני מערה של פארק היורה? הנה ההוכחה שלכם! זה פארק היורה Jurassic World Evolution, זה שאתה יכול ליצור פארק משלך. אני ניסיתי לעשות משהו במשחק הזה, אף פעם לא סיימתי אותו, או הצלחתי לעשות משהו, כי אני גרוע בסימולטורס. אני גרוע ברוב המשחקים שאני משחק. כאילו, אני די גרוע במשחקים. עוד משחק מרוצה, זה גרן טריזמו 7. הוא הגיע עם 2 דיסקים. זה המשחק היחיד שאני מכיר שיש לו 2 דיסקים. המשחק הזה עד כדי כך גדול שאתה צריך 2 דיסקים, כאילו וואו. זה הרבה. לא שיחקתי בו אף פעם. הולך לפינה של הפינה האסורה. הפינה האסורה. לגו וורד, זה היה חיקוי מיינקראפט של לגו. שיחקתי בזה כמה זמן. לא שיחקתי בזה הרבה, אבל זה היה בסדר, כאילו משחק לגו. הולך לכאן. Plants vs. Zombie Garden Warfare 2. עוד פעם, עם השפה הפולנית, אני לא מבין למה. אני לא... למה שזה שפה פולנית? מה הטעם? זה מטומטם. לא הצלחתי לעבור את ההתחלה של המשחק. אז באמת, אני יכול לומר לכם. אוקיי. עוד משחק שאף פעם לא שיחקתי, גם כן ל-VR, אבא שלי נמצא זה $5. זה משחק שקיבלתי מהקנייה של בן דוד שלי. רוקט ליג. כן, זה כאילו, זה קולקטורס אדישן. אבל אני לא יודע כאילו מה הוא קיבל עם הקולקטורס אדישן, לא קיבלתי את זה. אז... וגם זה מלא בסריטות, כאילו, אתם רואים את זה? זה מלא זה מלא בסריטות! איזה מין משוגע הוא בן דוד שלי, ברצינות. כאילו, תראו את זה, זה מלא פעם לא שחקתי רוקט ליג, אני אולי אשחק בזה מתישהו, יש לי את האופציה, לשחק בזה. אז כן, לא שיחקתי בזה אף פעם, אבל לא נראה לי שהוא מגיע אליהם להיות עם הנוראים האלו שמה. אז אני אניח את זה כאן, איתי. אני אניח את זה פה איתי. ישאר את הרגע הזה. שים אותו לשולחן. הנה המשחק שאני מאוד אוהב. זה The Talos Principle. ראיתי זה מסרטון של טופ גיק. מי שלא מכיר טופ גיק, shame on you. כאילו ברצות, האנשים האלו הם מדהימים. הם האמא ואבא של יוטיוב, ישראל. אני פשוט... תצפו בסרטון שלהם פעם. הם הפסיקו לעלות סרטון שזה עצוב. וגם פה זה עם רוסית הפעם. כאילו, אני זוכר שפעם אחת ניסיתי לשחק בזה, פחדתי עם איזשהו גליץ' שמה, ופשוט לא שיחקתי במשחק הזה אחר כך. אבל חזרתי למשחק הזה לא מזמן, וכן, הוא מאוד כיף, משחק פאזלים כאלו, אתה משחק בתור הרובוט הזה כאן. משחק בתור הרובוט הזה פה. החמודי כאן. ואתה מנסה להילחם אתה מנסה לעבור את כל השלבים האלו שאל שם לך, ואז אתה פשוט צריך להילחם באלוהים. כאילו אתה רץ נגד אלוהים, אז אם אתה דתי, אל תשחק במשחק הזה, אתה לא תאהב אותו. טוני האק פרו סקייטר 5. כל מי שיש לו פלייסטיישן יש לו משחק טוני הוקס פרו סקייטר. לא שיחקתי בו אף פעם. אני אף פעם לא שיחקתי במשחק הזה, אין לי מושג מה איתו. אבל מכיוון שזה טוני הוק, וכאילו זה פאקינג טוני הוק, איך אתה יכול לומר לא לטוני הוק, הוא אגדה, אז אני פשוט להניח את המשחק שלו כאן ביחד עם רוקט ליג. עוד משחק מרוצים שאבא שלי קנה. לא שיחקתי בו אף פעם. אוי, יש כאן... בוא נראה, אולי יש כאן... שרחתי לבדוק אם יש כאן דברים. לא, אין שם דברים, אוקיי, זה בסדר. לא נעלבתי. יש כאן... משהו על...
לראות מרוצים או משהו, ופרסומת לכיסא כזה שאפשר לשלוט בו עם הזה, אין לי מקום לזה, אז זה מיותר בשבילי. לערימה! זה ריק, אני בטוח זה אחד שכתוב עליו כאן, אתם רואים שכתוב עליו ארבל אלון. זה איפה שהלגו נינג'אגו שלי היה. אין לי מושג איפה הוא עכשיו. שנייה, רק שנייה. הנה, מצאתי אותו, הוא נמצא בזה. אז לגו נינג'אגו. תגידו שלא ללגו נינג'אגו. לגו נינג'אגו, אוקיי? המשחק הזה היה מאוד קצר, אני זוכר שהמשחק הזה היה מאוד קצר. הבסתי אותו באיזה 2 שניות, אני זוכר, בפעם הראשונה. אז לא ידעתי מה היה הקונטנט האחר. פשוט שיחקתי במשחק הזה והמשכתי אותו, אז כאילו, אוקיי, הוא הולך לפה. זה אחד. לגו דמנשנס. זה היה משחק הלגו זה היה משהו מיוחד. מכירים את המשחקים, זה ז'אנר שנקרא Toys to Life. אתה קונה את הבובות כאלו, שאתה יכול לשים אותם, להעביר אותם לתוך המשחק. זה משהו, יש אמיבוז. אני שנייה אראה לכם, זה הדבר היחיד שקיים בינתיים, שעושה זה אמיבוז. יש לי את סטיב ואלכס של נינטנדו, כאילו האמיבוז של נינטנדו, שאתה יכול לשים על הכפתור של הקונסולה שלך. שנייה, אני אראה זה. אז השימוש העיקרי שלהם זה בסופר סמאש ברוז, אתה פשוט שם ככה על זה, ואז הוא קורא את הדמות ואתה יכול לעשות עם אנלוקים לכל מיני דברים איתם. אז כן, זה מגניב. אז יש עוד אחד כזה, היה כזה עם לגו. אני לא אוהב את העובדה שהמשחק הזה, שאין המשכיות למשחק הזה יותר, אבל זה בא עם פד ודמויות, וכמובן ששמרתי את הפד ואת הכרטיסיות עם הדמויות, והדמויות עצמן נמצאות כאן. אוקיי, אז אני הולך להראות לכם עכשיו את אלו. אני אעביר את טוני הוק, פרו סקייטר ואת אלו לכאן. וואו, וחצי שעה אני מצלם את זה, אוי עבוד לי, לעשות פעם זה הולך להיות ארוך. אז אני פשוט, אני אעבור למצלמה השנייה, אוקיי. אני מת על המשחקים, אני מת על המשחק הזה, אוקיי? המשחק הזה הוא מאוד מטומטם ולא עובד כל כך, אבל לא יודע, אני פשוט, זה לי הרגשה, אוקיי. יש לי כאן את הזה של הזאתי מפורטל, שכחתי את השם שלה. אתה פשוט היית שם את זה בכאן על הזה, ואז היה מגיע דמות במשחק. יש כל מיני כאלו, אלו הם של רכבים. זה אמור להיות איך קוראים לו? איך קוראים ליצור הזה? פאק, לא. הפגסוס. ספציפית מהארי פוטר. זה בא ביחד עם הרמיוני, ונראה אם יש לי ככה, הנה. זה בא ביחד עם הרמיוני. אז זה פגסוס. לא, אל תשאלו למה הוא נראה ככה. אוקיי, יש לי כאן איש המרשמלו מגוסטבאסטרס. יש לי את המיני פיגרס. יש לי את המיני פיגרס שלהם, אני אראה אותם כבר. הנה האחת מפורטל. הרמיוני לא נראה לי שיש לי אותה פה. באיש המרשמלו. אני יכול לעשות סרטון שלם על הדברים, על החבובצ'יקים האלו, אוקיי? אני בינתיים אראה לכם את האנשים האלו. יש גם מפארק היורה כמובן, זה של קריס פרט, שכחתי את השם של הדמות שלו, אז זה פשוט, אני קורא לו קריס פרט. נראה לי זה היה משהו, לא שאלתי את השם של הדמות שלו, כאילו מה אני אעשה? כאילו השומרים האלו מג'ורסיק וורד שנהרגו על ידי אידומינוס רקס. ביל מרי,
זה הדמות של ביל מרי מגוסטבאסטר, אני שכחתי גם את השם שלו, אבל זה ביל מרי, זה מספיק. יש גם את האחד הזה מהניסיון ליצור ספין-אוף לנינג'אגו, כאילו נכון היו כאלו אריות אני לא שכחתי את השם של זה, זה היה כזה כל מיני אריות כאילו כאלו ובעלי חיים, אז יש לי אחד כזה, זה הגיע ביחד עם כאלה כזה, עם גלגל. אני לא יודע, כאילו זה אומר שהיה שתי אפשרויות למשחק, זה הנה אלו המסתובבים מג'ורסיק וורלד. כאילו יש לי כאן The Wicked Witch of the West מארץ, שכחתי את השם של זה, זה גנדלף אמור להיות. Mission Impossible, משימה בלתי אפשרית, זה נו הגיי, איך קוראים לו? לא נורא, יאללה, אתם יודעים, זה הזאתי מהלגו מוביל. אוקיי, בואו נראה לגולאסט. רובם קנינו אותם באי-ביי, ושניסינו והם היו תקועים איזה שנתיים במייל, ואז הגיעו מלא כל אלו. פשוט. הדברים האלו כנראה שווים 0, היה גם אחד של, יש לי גם כאלו של הסימפסונגס פה, היה גם אחד של סוניק, שלא הסקתי, כי זה הכי יקר בינתיים, זה $40. כאילו זה נשמע הכי יקר, הכי כל כך יקר, אבל כאילו אני מאוד אוהב את האלו, מת עליהם. אני אשים אותם בחזרה שמה, אני אחזור את הבחורים האלו לפה, נסדר את הכל ונעבור למשחק אחר. אין לי הרבה בדיחות בסרטון הזה, זה די מוזר כאילו. לגו הארי פוטר year 1 to 4 and 5 to 7. זה גם כן מבן דוד שלי, אבל לא מאותו הזמן של הקנייה שקניתי את הדברים, אלא לפני זה השאלתי לו את זה, ואמרתי שאני אחזיר ולא החזרתי לו, אבל גם ככה קניתי את הכל, אז אני לא צריך להחזיר לו את זה. בא גם עם הזה, אני לא מבין כאילו, זה פשוט, זה פאד, קונטרולס. חרה. זה מה שיש על זה. מת על המשחק הזה, אהבתי. זה לגו הארי פוטר. כאילו, זה בין המשחקים הישנים ביותר, כאילו, הלגו הארי פוטר, שעדיין פשוט משחררים אותו לקונסולות חדשות. זה כאילו... כן. לגו מרוולס אבנג'רס. אני ניסיתי לשחק במשחק הזה, אני התקעתי בשלב שהתור נלחם בהולק. אתם יודעים, מהסרט. לא יודע, אני לחצתי על הכפתור כל כך הרבה פעמים, לא השתנה המסך. אז אני פשוט, אני ניסה לעשות את זה למשחק לגו, אבל לצערי הרב אני צריך לזרוק את זה שמה. לגו מרוול סופר הירוז ולגו מרוול סופר הירוז 2. שני משחקים מעולים, סיימתי את שניהם, את הסיפור. קצת מוזר, רגע, וואי, עכשיו שמתי לב לזה. המשחקים הם במקומות שונים. אומייגאד, זה נוראי. אוי ואבוי לי. אוי ואבוי. זה עוד משחק שקניתי מבן דוד שלי, זה לגו סטאר וורס The Force Awakens. לא שיחקתי במשחק הזה עדיין, אז אני אשים אותו ביחד עם האלו שלא שיחקתי, אבל אני לא מוכן להשמיד. אוקיי. סיימנו פלייסטיישן. עכשיו לנינטנדו סוויץ'. אין לי הרבה נינטנדו סוויץ' שהרוב שלי הוא הרוב דיגיטלי אצלי. אני אדבר על המשחקים הדיגיטליים בעל פה. לפלייסטיישן 4 יש לי Bugsnax, משחק מאוד כיפי, שאני מאוד אהבתי. אני מנסה לסיים אותו על 100% לחלוטין. בוא נעבור, אוקיי. יש לי משחקי לגו קודם. Star Wars, The Skywalker Saga. לגו. זה אחלה.
זה אחלה משחק, זה משחק לגו אופן וורלד היחיד בערך, שהוא באמת אופן וורלד, אז אהבתי את זה, אני מחזיר אותו לכאן. לגו מרוול סופר הירוס 2 לנינטנדו סוויץ'. משהו מצחיק, ניסיתי לקנות את לגו סטאר וורס, את לגו מרוול סופר הירוס 2 לפלייסטיישן 4, אבל בטעות קניתי לנינטנדו סוויץ'. ואז מתישהו שהיינו באילת, ראינו נינטנדו, אמרתי אבא בוא נקנה נינטנדו סוויץ', גם ככה יש לי ישר משחק על זה, ניסיתי לקבל אותו ביחד עם אנימל קרוסינג, לא היה להם, אז קיבלתי את המשחק הבא מכאן, לואיג'י's Mansion 3. אותו עסקתי עם הנינטנדו סוויץ' שלי. הוא לא, בהתחלה ששיחקתי בו פחדתי מהדף סקרין, כאילו לואיג'י's Mansion הוא המשחק נינטנדו שיכול להיחשב למפחיד, כאילו הסדרה הזאת יכולה להיחשב לאימה, כאילו למפחיד קצת, אבל כן, מיטופיה! זה ספין-אוף למשחק, זה משחק ספין-אוף למשחק על ה-3DS בשם טאמאגאצ'י לייף קולקשן, שהיה המשך למשחק שיצא רק ביפן ל-DS. המשחק הזה גם יצא ל-3DS וגם לנינטנדו סוויץ'. אז זה מגניב, זה משחק RPG שבו אתה משתמש במיז, הדמויות האלו, האבטארס של נינטנדו, שאקסבוקס גנבו באופן נוראי בתור האייקונים לאקסבוקס לייב. אני לא אשכח על זה. זה הגיע קודם, אקסבוקס, מייקרוסופט גנבו מאיתנו, ממעריצי נינטנדו, בושה. כן, אז פוקימון לג'נד ארקיוס. זה משחק פוקימון, זה משחק אופן וורלד של פוקימון. אני אוהב פוקימון, אוקיי? יש לי סרטון שרציתי לעשות עליו פתיח לפני 200 שנה, אוקיי? על פוקימון. אני עדיין עם הפתיח, לא סיימתי את הסרטון, לא התחלתי את הסרטון, אוקיי? זה כמה אני תקוע פה. אז כן, וואו, אני עוד מצלם כבר כמעט שעה, אלוהים ישמור, וואו. זה השני מהר, אוקיי, ספידרן, פוקימון ויולט, משחק פוקימון, הדור התשיעי, יש לי כאן את זה. יש לי פה את הפד הזה, הוא מדבר כאן על כל מיני דברים, הוא מראה משחקים לנינטנדו, סוויץ', יש לי את חלקם, יש לי פוקימון סורד, יכול לדבר על אחר כך. יש לי כאן פוקימון הום, אתה יכול להעביר איתו, הוא משחק אונליין אונלי, שאתה יכול להעביר איתו פוקימונים ממשחק אחד לאחר. אני אדבר עליו בסרטון אני הולך לדבר עליו בסרטון שאני עובד עליו, שהוא כנראה יצא בעוד 5 שנים. אז זה סוניק מניה פלוס סוניק טים סוניק רייסינג. זה משחק שהוא מגיע ביחד ואחד על אחד. יש כאן את זה של גיימסטופ, זה אומר שקניתי את זה בארצות הברית. זה לא על שלי, אח שלי, יש לו גם כן נינטנדו משלו, ויש לו 2 משחקים, המשחק הזה ובטל פור ביקיני בוטום. כן, יש גם את זה, אוקיי, המשחק הזה, אתם אותו, אין לי כאן את הכל כי הכל נמצא בקייס, הקייס שמה, אין לי כוח להביא אותו, אוקיי, כן, משחק, זה רימייק למשחק על הגיימקיוב, זה מוזר, סוניק מניה, משחק מעולה, טים רייסינג גרוע, יאללה, קדימה, סופר מריו 3D All Stars פלאס ברזו פיורי, אוהב 3D All Star, אוהב מריו, אוקיי, המשחק הזה די טוב, ברזו פיורי גם כן די טוב, שתי אלו ריקים, אחד מהם זה פוקימון ניו, זה אנימל קורסינג ניו הורייזן, והשני זה פוקימון סורט, יאללה, אוקיי, דיג'יטל, אוקיי, יש לי פוקימון, יש לי לגו ג'ורסיק וורלד, המשחק, הוא המשחק הראשון לגו אי פעם ששיחקתי, דוד שלי הצליח להביא לי אותו באופן לא חוקי, מחקתי אותו, ובסוף קניתי את זה בחופשה בדוביי בלגולנד, משהו מצחיק, כי אנחנו קנינו גרסה פיזית, שבאה עם קוד, וניסינו לשים את הקוד והקוד לא עבד, אז היינו צריכים לחזור לחנות, לבקש החזר כספי, וקנינו עם הכסף הזה גרסה דיגיטלית. זה מצחיק. אני שנייה הולך להיכנס לנינטנדו שלי לבדוק איזה משחקים יש לי, תודה רבה, שנייה, רגע. אוקיי. יש לי יוטיוב על נינטנדו סוויץ', זה לא נחשב למשחק, אבל היי, יש לי פיקמן 4
אוהב את פיקמן 4, משחק מעולה, ממליץ. יש לי ניץ' הג'נטיק סורווייבל גיים, זה משחק גם כן, לא יודע אם הרבה אנשים אוהבים אותו, כאילו לא נראה, זה פשוט משחק על אבולוציה שיש להם בבחור בשם ניטשלינס, שהם הולכים להם משושים, אני לא יודע מה זה הדברים האלו. זה משחק אסטרטגיה סורווייבל, כאילו ג'נטיק סורווייבל גיים. אוקיי, עכשיו לרייטינגס, אוקיי. המשחק הכי אהוב עליי על הפלייסטיישן 4 זה חייב להיות או Bugsnax או Birthdays the Beginning. אני מת על המשחקים האלו, ממש אוהב אותם. והמשחק הכי אהוב עליי לנינטנדו סטודיו חייב להיות או מיטופיה או פיקמן 4. אני מאוד אוהב את פיקמן 4, אני אוהב פיקמן, אני הפכתי למריץ פיקמן. אני מריץ של הרבה מאוד סדרות, אוקיי? פאק, אני צריך לסדר את כל זה עוד הפעם. גם פורטנייט. יש לי בפלייסטיישן 4. לא אוהב פורטנייט, אמרתי את זה. ביי ביי ביי.